ברכותיי. קיבלנו את האתגר הראשון, יש לנו קוביית פאזל, אנחנו צריכים לפתור אותה. כדי להצליח נזדקק להכיר כמה כלים של בחירה ושינוע. בחירה של אובייקט תיעשה בלחיצה עליו, כפתור שמאלי של העכבר. הוא יהיה מודגש בצבע כתום. נוכל להוסיף לבחירה אם נחזיק את Shift ונלחץ על אובייקט נוסף. שימו לב למשהו חשוב בבלנדר. מבין האובייקטים הבחורים, האחרון בצבע כתום בהיר יותר מהאחרים. קוראים לו Active. מבין כמה אובייקטים שכבר בחורים, האחרון שנלחץ עליו שוב, עם Shift וכפתור שמאלי של העכבר, יהפוך אותו להיות האקטיב. לחיצה נוספת על זה שהוא כרגע האקטיב, תבטל את הבחירה שלו. תזכרו את זה להמשך. בואו נכיר את הטולבר. כאן מונגשים כלים שונים בבלנדר. כאלה שברגיל היינו מוצאים בתפריטים האלה, או בקיצורי מקשים שונים. קל להתחיל בעזרתם ולכן נדבוק בהם ככל שנוכל בקורס הזה. הכלי הראשון בטולבר הוא מצבי הבחירה. לחיצה ארוכה על הכלי תחשוף לנו מצבי בחירה שונים. הראשון הוא הטוויק, נגעת, נסעת. הוא לא יעזור לנו מאוד בשלב הזה, הוא שימושי יותר במידול. השני הוא ה-Select Box. הוא ייתן לנו בהחזקת הכפתור השמאלי וגרירת העכבר לצייר אזור בחירה. כל מה שנכנס בתוכו יסומן כבחור. השלישי, ה-Circle. ייתן לנו לבחור כל מה שברדיוס של העיגול, כמו תחושה של ציור עם מברשת. האחרון חביב הוא הלאסו, והוא ייתן לנו בעצם לעשות איזושהי בחירה יותר מדויקת. אני אחזור ל-Select Box. נהדר, למדנו איך לבחור, ועכשיו נלמד גם להזיז. מיד אחרי כלי הבחירה, נדלג כרגע על הקרסור, אנחנו מבטיחים לחזור אליו מאוחר יותר. נמצאים כלי השינוע. Move Tool, הוא נותן לנו להזיז דברים במרחב. כשהכלי פעיל, גיזמו של שלושת הצירים מופיע על האובייקט הבחור. לחיצה על העיגול הלבן באמצע בעזרת הלחצן השמאלי בעכבר תיתן לנו להזיז את האובייקט בצורה חופשית מנקודת המבט שלנו. אם נרצה לאשר את התנועה, נעזוב את הלחצן השמאלי. אם אנחנו מתחרטים, לחיצה ימינית תבטל את הפעולה. לחיצה שמאלית עם העכבר על אחד מהצירים וגרירה, תיתן לנו להזיז את האובייקט על אותו הציר. כאן כדאי להזכיר את החשיבות של לעבוד מזווית ספציפית. אם נסתכל מהצד, נראה שבכלל לא היינו בכיוון. מצוין, הכנסנו 1, נשאר לנו עוד 3. חוץ משלושת החצים של הצירים, יש לנו גם 3 ריבועים שנותנים לנו להזיז על 2 צירים בבת אחת. כרגע אני מזיז על ה-X וה-Y ביחד. אני ארצה במקרה הזה להזיז על ה-X וה-Z, והכנסנו גם אותו. לקובייה הבאה אנחנו נזדקק לכלי הבא, והוא ה-Rotate Tool. הוא זה שנותן לנו לסובב או בצורה חופשית מהעיגול הלבן, שנותן לי לסובב מהזווית ראייה שלנו, או לחלופין על ציר ספציפי, במקרה הזה ציר ה-Y. אני אסובב ואכניס אותו למקום. האחרון חביב, הקובייה הזאת, נוריד אותה, נלך לטופ ויו, נסדר אותה, אבל הפעם נראה שהיא גדולה מדי. נוכל להשתמש בכלי השלישי שהוא הסקייל. נוכל להקטין ולהגדיל על ציר ספציפי, אבל לרוב נרצה להגדיל או להקטין על כל הצירים יחדיו. מעולה. הכלי האחרון שרק נזכיר אותו הוא בעצם שילוב של כל השלושה. חלון העריכה Properties מציג לנו אינפורמציה חשובה ורלוונטית על האובייקט שבחור. אם נסתכל על ההגדרות של האובייקט שבחרנו, כאן, ב-Object Properties, Transform, נוכל לראות את השינויים שעשינו על האובייקט בחלל. כאן נוכל להזיז בערכים ספציפיים. לדוגמה, אם הייתי רוצה להזיז את הקובייה על ציר ה-Z ב-90 מעלות, או לחלופין להזיז 2 מטר על ציר ה-X, כפתור ימיני על הערכים, Reset All to Default Values, ייתן לנו לאפס את הערכים למצב הדפולטיבי. ואפילו אם נרצה לאפס את הסקייל שיהיה 1-1-1 בצורה מדויקת. מעולה,
אתם יודעים כל מה שאתם צריכים כדי לבחור ולשנע דברים במרחב. בואו תנסו לפתור את הקובייה הזאת, ואנחנו מבטיחים לכם שאחרי זה תהיו כבר אשפי השינוע. ניפגש בחלק הבא.